אנחנו לומדים את הסיפור הראשון בסיפורי מעשיות, מעשה מעבדת מלך, ואנחנו באמצע הסיפור. אבל נזכיר רק באופן כללי מה הנושא המרכזי של הסיפור. שהייתה בת של מלך והיא הלכה לאיבוד, כי אבי המלך הוא גזר עליה שהיא תלך לאיבוד, שלא טוב ייקח אותה, ואז היא נעלמה, ואבי המלך היה מאוד מצטער, והשני למלכות, שהוא העוזר של המלך, שראה בצער של האבא, של המלך, שהבת שלו הלכה לאיבוד, אז הוא אמר למלך, אני אלך לחפש אותה. והוא הולך לחפש אותה, רבנו מספר שזה הרבה שנים לוקח החיפוש. ואחרי הרבה שנים הוא מגיע לארמון, שהוא לא יודע מה זה הארמון הזה, רק בתוך הארמון, אף אחד לא הגביל אותו להיכנס או לעשות משהו בתוך הארמון, הוא יכל לעשות מה שהוא רוצה בתוך הארמון הזה. והוא התיישב בצד לראות מה שקורה, והוא ראה בתוך הארמון היה שם המלך, והמלך ציווה להביא את המלכה. וכשהביאו את המלכה, אז הוא ראה שזה הבת מלך האבודה. אז זה הפעם הראשונה שהוא פוגש אותה. בסיפור, זה הפעם הראשונה שהוא פוגש אותה שם, זה במקום הזה. ואז היא אומרת לו, אתה יודע מה זה המקום הזה? אתה יודע לאן אתה הגעת? אז הוא אמר לה, לא, אני לא יודע לאן הגעתי. אז היא אמרה לו, אתה הגעת לארמון של הלא טוב. כי אבא שלי המלך גזר גזרה, שהלא טוב ייקח אותי, וכאן זה המקום של הלא טוב. ועד אותו רגע הוא לא ידע את זה. ואז הוא אמר לה, מה אני יכול לעשות כדי להוציא אותך? והיא אמרה לו, תבחר מקום ותהיה יושב שם שנה, וכל השנה תעשה כמה דברים, אבל מה העיקר? תחשוף, תבקש ותרצה להוציא אותי. זה העיקר. ואחרי שנה, אל תאכל ואל תשתה, ביום האחרון של השנה, אל תאכל ואל תשתה, ואז תאכל להוציא אותי. והוא למעשה לא הצליח. ביום האחרון הוא אכל מהתפוח ונפל לשינה, ישן כמה שנים וחזר אליה. ואז היא אמרה לו, בשביל יום אחד הפסדת. ואז היא אמרה לו, טוב, נעשה את זה עוד פעם ואני אקל עליך. עכשיו תחזור על כל המהלך של השנה, וביום האחרון אל תשתה יין, אתה יכול לאכול, רק אל תשתה יין ואל תישן. ומה שקרה ביום האחרון, הוא פתאום ראה מעיין. ומעיין, מה יש במעיין? אנחנו יודעים, במעיין יש מים. ופתאום זה היה מעיין מאוד פילי, שהיה במעיין הזה יין. ואז הוא אמר, איך זה יכול להיות שבמעיין יש יין? אולי אני טועה, אני אתאם לראות אם אני טועה או לא. וזה היה יין. אז הוא שתה מהיין ונרדם ל-70 שנה. ואנחנו מסיק עד לכאן הגענו. אז רק נזכיר מה הרמזים והפנימיות של הסיפור, שהבת מלך האבודה זה נקרא האבדה של השכינה. והשני למלכות זה אנחנו, זה כל יהודי בא לעולם הזה לחפש את אבדת השכינה, את השכינה שהאבודה. אבל כשאנחנו מגדירים את זה בצורה כזאת שהשכינה היא אבודה, זה קצת מופשט מההבנה שלנו. זה קצת רחוק מאיתנו להבין מה הכוונה, מה זה נקרא לחפש את השכינה. לכן רבי נתן מסביר שהחיפוש אחר השכינה זה בעצם גם חיפוש הפנימי שלנו בעולם הזה. כי באנו לעולם הזה לחפש ולבקש. מה אנחנו צריכים לחפש ולבקש? האבדה הזאת, כמו שיש מושג כזה שנקרא אבדת השכינה, ובזה אנחנו פחות מבינים מה זה נקרא אבדת השכינה. מה אנחנו כן שייך לנו להבין מזה? שיש חלקים רוחניים ונפשיים בתוכנו שהם אבודים מאיתנו. ואנחנו יכולים למצוא את זה פה בעולם הזה. בעולם הזה זה המקום שבו אנחנו מחפשים בעצם את החלקים האבודים שלנו. בדרך של הקבלה והחסידות, החלקים האבודים נקראים נפש, רוח, נשמה. מה זה אומר הלכה למעשה בתוכנו? זאת אומרת שכל יהודי יש לו אפשרות להשיג חוכמות מאוד מאוד גדולות. הנשמה היהודית מסוגלת להשיג חוכמה מאוד מאוד גדולה, וכרגע מה שאנחנו יכולים להשיג, זאת אומרת החוכמות האלה הם לא ידועות לנו, אנחנו לא יודעים אותם, אנחנו לא יודעים מה אנחנו יכולים להשיג, מה כל אחד מאיתנו יכול להבין ועד איך אנחנו יכולים לדעת. זה נסתר מאיתנו. זה אבדה אחת, פירוש אחד באבדות שנבדו מאיתנו, זה החוכמות האלה, מה אנחנו יכולים להשיג. ויהודי יכול לראות מסוף העולם ועד קצהו, מצד הנשמה שלנו יש לנו בפוטנציה, בכוח יש לנו את האפשרות הזאת. באנו לעולם כדי
לעבור את כל המסלולים, כל אחד מה שעובר בעולם הזה, עליות, ירידות, הצלחות, כישלונות, כל מה שעובר על כל אחד מאיתנו, זה, התכלית של כל זה, זה למעשה למצוא את העבדה. העבדה, הכוונה, החוכמה העבודה, החוכמה שעבודה מאיתנו. זה דבר אחד שעבוד מאיתנו. דבר שני שעבוד מאיתנו, זה העולם הרגשי שלנו. עולם הרגש שלנו גם כן עבוד מאיתנו. ובאמת, עיקר החיפוש, זה דווקא אחרי העולם הרגשי. הקושי הכי גדול, אפילו יותר מלחפש חוכמות, זה לחפש את התיקון של העולם הרגשי שלנו. ופה צריך קצת להסביר מה הכוונה. בעולם הרגשי שלנו יש צד, לכן גם הלב מחולק, הלב זה מקום העולם הרגשי. הלב מחולק לחלק ימיני וחלק שמאלי. זה מרמז שגם בתוכן של העולם הרגשי שלנו יש צד ימין, שזה נקרא רגשות קדושים, תיאורים, חיוביים, וכשאדם זוכה להתחבר איתם, אז הוא מקבל, זה הרמח"ל כותב, הוא מקבל משאבי רוח מגן עדן. למעשה הגן עדן זה החלק הטוב של העולם הרגשי שלנו. מה זה החלק הטוב של העולם הרגשי? זה בעיקר, יש בזה כמובן כמה בחינות, אבל השורש של החלק הטוב זה אהבה ויראה. כשאדם זוכה להרגיש אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, ויש בכללות יותר רחבה אהבת הבריאה, כי אנחנו צריכים לאהוב את הבריאה. כל הבריאה זה דבר נפלא, שהקדוש ברוך הוא ברא בשביל עם ישראל, בשביל כל אחד מאיתנו. ויראה זה יראת השם, יראת תלמידי חכמים. ככל שזוכים להתחבר עם האהבה והיראה שבקדושה, מאיר בתוך האדם רגשות ומידות טובות. למשל, כשהרגע שזה מאיר לנו את זה, אז האדם יש סבלנו כלפי השני, הוא יכול להכיל, הוא יכול להקשיב, הוא יכול להבין את השני. ככל שמאיר בנו העולם הרגשי המתוקן, ששורשו זה אהבה ויראה שבקדושה, אז זה מתפשט בכל הענפים, בכל המידות, בכל המצבים שאנחנו נתקלים בהם בחיים, שעל הרבה פעמים מרגיזים אותנו, מכיסים אותנו, יש לנו ניסיון לקבל את זה בסבלנות, לקבל את זה באהבה, את הדבר הזה, להבין את השני. הבן אומר, כשאתה כועס על מישהו, איך עובדים על הכעס שעובדים על מישהו, שכועסים על מישהו? תרחם עליו. על מה תרחם עליו? אתה כועס עליו. אם אתה כועס עליו, יש לך סיבה. הוא ירגיז אותך. הוא עושה משהו לא בסדר, לכן אתה כועס עליו. אומר רבנו, במקום לחוס עליו, אז זה שעושה את הדבר הלא בסדר, תרחם עליו שעושה את הדבר הלא בסדר הזה. למשל, בן אדם הוא מתנהג לא יפה. למשל, קמצן. או מדבר בצורה הגסה. אז אנחנו כועסים עליו. אז אומר רבנו, אדרבה, אם אתה רואה שהוא מתנהג בצורה כזאת, תרחם עליו שהוא מתנהג בצורה כזאת. זה, למעשה, הבחינה, זה נקרא השורה של תיקון העולם הרגשי, שזה אהבה ויראה שבקדושה, מזה מתפשטים ענפים. ואז האדם יש לו גם הרבה שמחה, שלוות הנפש ומנוחה, מנוחת הנפש. זה הכל פועל יוצא, בעיקר השמחה והמנוחת הנפש והשלווה, יכולת סבלנות, יכולת להכיל את השני, זה פועל יוצא, זה התפשטות, זה נקרא התפשטות אור האהבה והיראה בתיקון שלהם. זה הצד המתוקן של העולם הרגשי שלנו. הצד השני של הקלקול של העולם הרגשי שלנו, זה כעסים, הקפדות, אדם מתעצבן מכל דבר, אדם מקנה, אדם שונא וכן הלאה. הרבנו אומר, תיקון העולם הרגשי זה גן עדן. בגן עדן זה הכל טוב. מתי אדם מרגיש הכל טוב? בעולם הרגשי שלו הכל טוב, הכל טוב. לא החיצוניות גורמת לנו טוב באמת. זה אחד ההטעיות, אחד מיני המדמה של העולם הזה, כביכול החיצוניות גורמת לנו טוב או החיצוניות גורמת לנו רע. החיצוניות רק מעוררת את העולם הרגשי שבתוכנו. הטוב והרע זה מה שאנחנו מרגישים. אדם, למשל, שאדם כועס, אז הגמרא הוא מגדירה, מה זה כעס? מה זה כעס? הגמרא אומרת, כל מיני גיהנום שולטים בו. מה הכוונה כל מיני גיהנום שולטים בו? הכוונה, הוא מקבל אווירה דה גיהנום. כשאדם כועס, הוא מקבל אווירה דה גיהנום. כשאדם אוהב ומכיל ויכול להבין את השני, מה בעצם קורה באותו רגע? אוויר של גן עדן זורם לו בלב. והגן עדן והגיהנום זה מה שקורה לנו בלב. בסדר, יש גם מקום. בבריאה יש מקום שנקרא גן עדן ויש מקום שנקרא גיהנום. אבל בעצם גם בעולם הזה אנחנו מקבלים אוויר. אוויר מגן עדן, אנחנו מקבלים אוויר מהגיהנום. אז האדם נמצא בעולם הרגשי הטוב, החיובי, שזה בא מצד הקדושה, זאת אומרת שהוא מקבל עכשיו אוויר מגן עדן.
מגן עדן. כשאדם כועס, שונא, מקפיד, רוצה לנקום וכן הלאה, עכשיו הוא מקבל אוויר מהגיהנום. זה מה שחז"ל אומרים, כל הכועס כל מיני גיהנום שולטים בו. הכוונה שהוא מקבל אוויר מהגיהנום. העבודה שלנו זה, לכולנו יש כעס ולכולנו יש הקפדה וכולנו, על כל אחד ואחד מאיתנו עובר כל, הכל עובר עלינו. אבל באנו לעולם, אחד למעשה עיקר מציאת הבת מלך זה למצוא את האוויר הנח והזך שבלב, שזה כמו שאמרנו השורש זה אהבה ויראה שבקדושה. אחד הדברים החשובים בנקודה הזאת זה שאדם יהיה אמיתי בנקודה הזאת, וזה קשה מאוד, קשה מאוד להיות אמיתי בנקודה הזאת. נסביר למה אנחנו מתכוונים. כי ברגע שמתחיל לנשוב בתוך הלב של האדם רוח של כעס, הקפדה, קנאה, שנאה, מה הדבר הראשון באופן טבעי שכל אחד מאיתנו עושה? אדם עכשיו כועס. כשאדם כועס, יורד לו כעס, פתאום הוא מרגיש בלב כעס, מה הדבר הראשון שאדם עושה? ומה הדבר הראשון עושה? יהודי, כל יהודי הוא חכם. אנחנו ברוך השם, אנחנו עם של עם הספר נקראים, קיבלנו תורה, קיבלנו כולנו, כולנו היינו במתן תורה, כל הגברים, כל הנשים, כולנו קיבלנו אור אלוקי, אנחנו חכמים, וברגע שאדם כועס, מיד הגלגלים של השכל פועלים. ומה הפעולה של הגלגלים של השכל? מה זה? אנחנו קודם כל, דבר ראשון, זה לוקח בערך בין דקה לדקה וחצי, בין 60 שניות ל-90 שניות, יש לנו שבע אנשים שאשמים בזה שאנחנו כועסים. זה קודם כל צריך לדעת. בדקות הבאות זה עולה ל-13, זה הכל לפי סודות. שבע ימי הבניין, שבע ימות השבוע, אחר כך עולים ל-13 מידות של רחמים, אחר כך עולים ל-26 כנגד שם הוויה, אחר כך עולים ל-39, אין בעיה, אנחנו נמצא בעצם תמיד מי מכעיס אותנו, מי פוגע בנו, מי גרם לנו ככה, נקראים ככה. זה רבנו אומר שיש בחינה שנקראת בירור המדמה, ועיקר העבודה בדור שלנו זה בירור המדמה. אחד היסודות בבירור המדמה שאדם ידע, אם אני כועס, יכול להיות שהוא לא יתנהג בסדר. נגיד שאדם אומר, רובן יכעיס אותי. אולי רובן באמת יתנהג לו בסדר, יכול להיות. יכול להיות שרובן יתנהג לו בסדר. אבל זה שאתה כועס זה בעיה שלך, זה לא בעיה של רובן. כי אם לך לא היה מידת הכעס, אבל רובן היה מתנהג כלפיך לא בסדר, היית מרגיש אחרת. אולי היית הולך לעשות התבודדות עליו. מסכן שהוא מתנהג עליי בצורה כזאת. אז כנראה מי יודע מה עובר עליו בבחינה הזאת. אז למעשה צריך לדעת שהתעוררות הרגשות השליליים בתוכנו, וזה בירור מידע מאוד גדול במדמה. כל ההתעוררות של הרגשות השליליים בתוכנו זה בעיה שלנו, זה לא בעיה של השני. אבל באים וטוענים, רגע, אבל הוא לא התנהג בסדר, אולי אתה צודק, אולי הוא באמת לא התנהג בסדר. אבל זה שאני כועס, זה בעיה שלי, זה לא בעיה שלו. אז מה נעשה? אם לא היינו כועסים, היינו יודעים בדיוק איך להתנהג איתו. היינו יודעים איך לדבר איתו, היינו יודעים איך אולי לעזור לו, אולי צריך, לפעמים גם צריך להוכיח, זה גם יכול להיות, אבל לא בכעס. זה שאנחנו כועסים, מקנים, שונאים, מלאים מרירות, עצבות, זה בעיה שלנו, צריך להבין. היסוד הראשון זה לתקן את הדבר הזה, שאדם יבין, זה צומח מתוכי, והוא רק סיבה, החיצוני, האדם החיצוני זה רק סיבה לעורר בתוכי את הדבר הזה. וזה בירור בדם מאוד גדול לנקודה הזאת. למה? כי ברגע שאדם משליך על האחר את כל הדברים האלה, ממילא הוא לא נוגע בכלל בנקודה האמיתית שלו. אז הוא אף פעם לא יתקן את זה. אם אדם כל הזמן ילך, 120 שנה בעולם הזה, זה גרם לי ככה, וזה גרם לי ככה, וזה גרם לי ככה, וזה לא משנה אם הוא צודק או לא צודק שהשני לא יתנהג בסדר. ברגע שאדם לא מבין שיש לו פה בעיה בנקודה הזאת, והוא צריך לברר את הנקודה הזאת, ברגע שהוא לא מבין את הנקודה הזאת, אז למעשה הוא לא יעבוד אף פעם על הנקודה שלו. אז תמיד הוא יישאר באותו מקום. אז מה העבודה שלנו? היסוד של כל היסודות זה אמת. מה זאת אומרת אמת? אם אני עצוב, אם אני כועס, אם אני מקנה, אם אני שונא, זה בעיה שלי קודם כל. צריך לדעת קודם כל זה בעיה שלי. ברגע שאדם יודע שזה בעיה שלו, זה נקודה מאוד חשובה. יותר מ-50% מהבעיה נפטרה.
אם הוא יודע שזה בעיה שלו, יותר מ-50% 60% נפטר. מה עושים עם ה-40% הנותרים? זיהית שאתה כעסן, זיהית שאתה בעל מידות לא טובות, אתה בעל גאווה, אתה רק מדברים איתך שלא לכבודיך, אתה יכול לשלוף פה סכינים וחרבות, או במהדורה מודרנית להוציא אקדחים וכן הלאה. אתה מבין את זה? אבל ברגע שאתה מבין את זה, יש לך עוד 40% לעבוד. מה זה 40% לעבוד? לצעוק לשם, השם תציל אותי, השם תראה איפה אני נמצא. אדם שמודה על האמת וצועק על המידות שלו, משמיים יעזרו לו והוא יתקן את הכל. אדם יכול לתקן את כל המידות שלו, צריך לדעת. אדם יכול להגיע למצב שהוא נקי בכל המידות שלו, בכל הרגשות השליליים, בכל השיגונות שיש בתוכו, אדם יכול לנקות את זה. אבל מה התנאי? שאדם יהיה אמיתי ויודע. יודע, הכוונה לא שיודע למישהו אחר, יודע לעצמו. זה אדם בינו לבין עצמו, שאדם יגיד, מישהו עכשיו דיבר אליי לא יפה, ואני... השלב הראשון רציתי כמעט להרוג אותו, רק בגלל שהתקרבתי קצת לברסלב, אז אני לא ארוג אותו עכשיו. אני עוד 5 דקות, אני אתן לו עוד 5 דקות לנשום בעולם הזה, ואחר כך אני גם אגיד לו תיקון הכללי על הציוד שלו. אז יש כאלה שרוצים לזה, רוצים לזכות את השני בתיקון הכללי שלהם, להביא אותם כבר לעולם עליון ברחבים, בדרך קלה. אז ברגע שאדם אומר, יכול להיות שהוא באמת לא יתנהג בסדר, אבל זה שאני כועס, אני רוצה לנקום, אני שונא אותו, זה בעיה שלי, זה נקרא מודה על האמת. זה מה שרבנו אומר, יסוד כל היסודות זה להודות על האמת, זה שאדם יסתכל על עצמו. לאחר מכן, וזה מאוד חריף הנקודה, זה יסוד מאוד חריף, ההודעה על האמת זה יותר מ-50% מהבעיה. כי היצר הרע, מהי העבודה שלו? להשליך הכל החוצה. למה היצר הרע רוצה שנשליך את זה הכל החוצה? כי ברגע שאנחנו לא מודים על האמת, אי אפשר לתקן. לכן ברגע שאדם אומר את האמת, יותר מ-50% זה תיקן. על השאר, מה שעדיין הוא כועס, כן, אפילו שהוא מודה על האמת, עדיין הוא כועס, שונא, נוקם, עצוב, מדוכא, עדיין יש לו כל השיגונות האלה, על זה תפילה. אבא, רחם עליי, תעזור לי לצאת מזה. וצריך לדעת כלל גדול. ברגע שאדם מודה על האמת ומתפלל, הוא יכול לתקן את הכל. אפילו אם אדם אומר, רגע, ואני הכי גרוע בעולם, או כשאדם מתחיל לראות את האמת, אז יש לו הרגשה שהוא עכשיו הולך לקחת את האליפות של ארץ ישראל בכעס, בכבוד, בגאווה, אז אדם מרגיש שהוא ממש הכי גרוע. כשהוא מתחיל לראות את האמת, הוא מרגיש הכי גרוע. אז צריך לדעת, אפילו אם אתה באמת הכי גרוע, בטח לזה לא כך, אבל אפילו אם באמת אתה הכי גרוע, אם אתה מודה על האמת ומתפלל, אין דבר ואין מקום שאדם לא יכול לצאת. וזה למעשה יסוד מאוד גדול בתיקון שלנו, הנקודה הזאת. רבנו אומר שהבת מלך הוא מצא אותה. ורבנו אומר שהוא מצא את הבת מלך בארמון של הלא טוב. גם בזה קצת התחלנו לדבר על הנקודה הזאת, כי כל פרט וכל מהלך בסיפור, בכל הסיפורים, רבנו מרמז על דברים מאוד עמוקים. רבנו אומר פה, יש מציאות מוכרחת שכל אדם צריך, לכל אדם יש משמיים גזרה, שהוא יעבור דרך לא טוב. דרך מציאות של לא טוב בעולם הזה. אם זה מידות, אם זה תאוות, אם זה שיגונות, כל אחד, מה שיודע בנפשו, זה שהוא עבר, לכל אדם יש, זה גזרה משמיים. כמובן, אנחנו תמיד משתדלים לא להגיע ללא טוב, אבל מה שצריך אדם להגיע, הוא יגיע, לא יעזור לו שום דבר. זה מה שבאמת אומרים על הדתיים, שיש להם כפייה דתית. צריך לדעת מה הכפייה הדתית האמיתית. הכפייה הדתית האמיתית שמעבירים את האדם הלא טוב, בלא טוב, לא לדאוג. איפה שאדם צריך לעבור, הוא יעבור דרך שם. והבן אומר, אבל אנחנו מצדנו נלחמים להגיע אל הלא טוב. אנחנו לא רוצים להגיע למקומות לא טובים, אנחנו נלחמים ועושים את ההשתדלות. מה שאדם חייב להגיע, הוא כבר יגיע. זה הרבה דרכים לקדוש ברוך הוא איך להעביר את האדם את המצבים שהוא צריך לעבור. אז זה כבר יהיה מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ורבנו אומר, ברגע שאדם יגיע למקום של הלא טוב, שם הוא יתחיל למצוא את שורש נשמתו. וזה דבר פלאי מאוד, שדווקא בירידות הכי גדולות, שם האדם מתחיל למצוא את האמת, את הנקודת אמת, ואז הנקודת אמת שזה הבת מלך, היא בעצמה מתגלת אליו. זאת אומרת, זה השורש הנשמה של האדם בעצמו מתגלה אליו, ומתחיל להדריך אותו, מתחיל לכוון אותו ולעלות. למעשה, כלומר, הזכרנו את זה כמה פעמים,
שלמעשה כל התשובה שיש עכשיו בעם ישראל זה ממש המהלך הזה. כל אחד, אף אחד לא חזר בתשובה בגלל שהוא החליט שהוא רוצה לחזור בתשובה. קודם כל קיבל ניצוץ של האור הפנימי של הנשמה שלו, קיבל את הניצוץ הזה, מפה הוא התחיל להתעורר בעצם, זה היה מפה הוא התחיל להתעורר בתשובה. וזה הפגישה של השני למלכות עם הבת מלך, שהוא לא תכנן את זה, הוא לא ידע את זה, אבל שורש הנשמה של האדם מתחיל להעיר לו. איך זה מתגלה אצלנו? שאדם נמצא במקומות מאוד רחוקים, הרבה פעמים גם מאוד חשוכים, לפעמים אומרים שזה מאירים, תלוי באיזה, לפי ההגדרה. יש כאלה שמגדירים את המקומות מוארים, יש כאלה שמבינים שכל האור הזה זה בעצם חושך וכן הלאה, דבר הזה. אבל על כל פנים, אדם נמצא במקום שהוא לפי האמת מקום לא טוב, ומי שמה פתאום הוא מקבל את ההתעוררות של התשובה. ההתעוררות של התשובה זה למעשה, כמו להגיע למקום הזה, זה גזרה של הבורא, ככה גם לצאת משם זה גזרה של הבורא. זאת אומרת, משמיים הורידו אותנו ומשמיים מעלים אותנו. וההתחלה של התיקון זה משם. רבנו אומר שהבת מלך אמרה לשני למלכות, מה היסוד? אמרנו קודם, שתי יסודות. אמרנו, מודה על האמת ומתפלל על החלק הלא טוב שיש בתוכו. פה היא מגלה לו עוד דבר, והבחינה השנייה זה, היא אומרת לו, לא תוכל להוציא אותי מפה, אלא על ידי, הלשון של רבנו אומר, תהיה בוחר מקום ותשב שם שנה אחת, וכל השנה תתגעגע אחריי. ותהיה רק מתגעגע ומבקש ומצפה להוציא אותי. לשלוש לשונות רבנו, מתגעגע, מצפה ומבקש להוציא אותי. רבנו מדגיש פה את הנקודה שבעצם הכל תלוי בה, להיות חזק מאוד ברצון ובהחלטה. מה הכוונה להיות חזק מאוד ברצון ובהחלטה? אנחנו קצת הבנו קצת איך המהלך של העולם הזה הולך, ויש לנו ימים, ברור השם, אנחנו קמים בבוקר, אנחנו כמעט במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי, יש בקרים כאלה. אדם מתעורר, הוא מרגיש עכשיו אורות של עולם האצילות יורדים עליו, מאירים בו, ולפעמים אדם מתעורר בבוקר והוא מרגיש אורות אחרים קצת מאירים בו. פתאום כל השיגונות של העולם מעוררים אותו ומאירים אותו. רבנו אמר, בדורות האלה זה קיצוניות. זה פעם אדם הלך, פעם אדם גלח. פעם אדם רבי שמעון רוצה להיות רבי שמעון, פעם אדם רוצה להיות אדמור בתאילנד. ככה זה הולך, זה מתנדד בצורה מאוד קיצונית. אבל בכל המהלך הזה, היסוד של הרצון זה שאדם, גם אם האדם עכשיו מרגיש התעוררות, שהוא רוצה, יש לו נטייה, רצון, איזה שיגעון למקום לא טוב, במחשבה שאדם לא יתבלבל. להבין, נכון, בלב עכשיו יש לי רוח לא טובה שנושבת בתוכי, אבל במחשבה, כמובן בידיעה ובדעת, לא להתבלבל. לדעת תמיד לזכור, הטוב האמיתי היחידי שיש לעם ישראל, זה רק עם הקדוש ברוך הוא. אין טוב אמיתי אחר. גם אם עכשיו אדם מרגיש שהוא כל כולו רוצה את השיגעון הכי גדול בכדור הארץ, ויש מצבים כאלה, שאדם רוצה עכשיו איזה שיגעון באיזה תאווה, או איזה מידה, או איזה מקום שהוא לא טוב, אז אדם מבין, בסדר, עכשיו נושב לי בלב רוח לא טובה. נושב לי בלב רוח לא טובה. אבל זה לא אמת. מה הכוונה זה לא אמת? זה לא באמת טוב בשבילי. וזה יסוד מאוד גדול. תמיד לזכור מה שהיא אומרת, תתגעגע, תבקש, תצפה, להוציא אותי, הכוונה זה להגיע לתיקון שלנו, שאדם יקבע בליבו ובדעתו, אין ליהודי מקום טוב באמת, רק להיות עם הקדוש ברוך הוא. להיות עם הקדוש ברוך הוא, הכוונה בתורה, במצוות, כל אחד לפי המקום שלו, לפי השור שלו. כי למה אנחנו מדגישים את זה? כי היצר הרע יש לו, קודם כל הוא במאי. זה ידוע, זה כתוב מדרשים מפורשים שלמעשה היסוד של כל הבמאים בהוליווד זה היצר הרע. הוא באמת, הם באמת שליחים שלו, הם חברים שלו, הם בקשר הדוק איתו, אבל הרבה לפני הוליווד הוא כבר עשה סרטים. דוגמה, איזה סרט אנחנו יודעים שהוא עשה? עם ישראל, עשה סרט לעם ישראל, לכל עם ישראל, כל השמיים, היה מסך, איזה בימוי. עם ישראל, ביום שמשה רבנו, יום לפני שמשה רבנו היה צריך לרדת מהר סיני,
הסמך מהם יראה לכל עם ישראל את ההלוויה של משה רבנו בשמיים. הם ראו מלאכים בוכים בהלוויה של משה רבנו. נשאל שאלה, היה כזה דבר במציאות? ברוך השם, משה רבנו חי וקיים, למד תורה מהקדוש ברוך הוא בשעה שהיה את הסרט הזה. זה בימוי, זה הכל היה בימוי. איזה במאי הוא, עד כמה הוא יכול לטעות אותנו ביצר הרע. אז הוא מראה לנו סרטים, תראה, במקום הזה, בחוויה הזאת, תדע לך, יש לי גן עדן, והוא פועל, יש לו, הוא מפעיל כוחות חזקים להעיר בתוך הלב שלנו רצונות, רגשות, געגועים לגן עדן שלו. צריך לדעת, כל גן עדן שבא מצד היצר הרע, גימטריה, אפשר לבדוק את זה, גן עדן, גימטריה, גיהנום. אם זה לא מסתדר, צריך לקחת שתי מדורים בגנום, עוד גנום אחד, אם זה לא מסתדר בגמטריה. אבל כי באמת הוא רק מוביל אותנו לחורבן וערס. אז היסוד שהבת מלך אומרת לשני למלכות, תצפה, תתגעגע, תרצה, הכוונה, היסוד של הרצונות, של הכיסופים זה, צריך להיות בנוי על דעת. מהי הדעת? לדעת, אין טוב לעם ישראל בכלל, או לאדם היהודי בפרט, אין, בפרטיות הכוונה, אין טוב לעם ישראל. אף פעם אדם לא יהיה לו טוב בהתקשרות והתחברות עם היצר הרע. זה רק מחריב והורס לנו את החיים, את הנשמה וכן הלאה. ואדם צריך להיות חכם, לראות. הרי כל אחד היה לו איזה התקשרויות מסוימות עם היצר הרע. הוא עבר קצת מסלולים שם. שאדם ישים לב, או על עצמו, או על אחרים שהוא מכיר, ברגע שאדם מתקשר איתו, בהתחלה הוא מראה לו איזה גן עדן יש לי להציע לך. אחרי כמה זמן אדם יכול לראות. התקשרות איתו זה חורבן העולם. הוא מחריב והורס. כתוב בזוהר הקדוש שהם באים בכאלה פיתויים יפים, בכאלה פיתויים נעימים. והם אומרים, הם משדרים לנו שידורים, אצלי הגן עדן. אבל אם אדם חכם ומתבונן, מה היה לו בעבר בחיים שלו, או אנשים שהוא מכיר, יראה, כל התקשרות עם היצר הרע, זה התחנה האחרונה, זה מתחיל בתחנה לפני האחרונה, כי יש בין התחנה האחרונה לתחנה האחרונה, זה נקרא הדרך לגיהנום. התחנה האחרונה זה גיהנום, התחנה לפני האחרונה זה להכניס אותנו לדרך לגיהנום. וצריך לדעת, הוא לא אוהב אותנו, הוא שונא אותנו, הוא רק רוצה להחריב אותנו ולהרוג אותנו. כשאנחנו מבינים את זה, ואפשר לראות את זה, זה אספר משהו שזה קצת לחדד. אני לא אגיד שמות, אבל היה אחד מגדולי ישראל, זה היה לפני כמדומני 5 או 6 שנים בערך, אחד מגדולי ישראל, כנגדו, זה לעומת זה עשה אלוקים, היה בעולם המשפט, היה מישהו מאוד לוחם מאוד גדול בתורה. זה אותו אדם גדול מסר את הנפש כל ימי חייו על התורה, על הלימוד, על ההלכה, על הקדושה. והשני כל ימי חייו נלחם בכל הכוחות שלו בתורה. משמיים, זה מה שהיה משמיים, זה מה שהם היו כמעט בני אותו גיל, וכל החיים זה היה זה לעומת זה עשה אלוקים. משמיים הם נפטרו באותו שבוע. באותו שבוע. הייתה הלוויה של אותו אדם גדול, הייתה הלוויה, היה שם 300-400 אלף איש, וכולם איזה צער. אני הייתי צריך להיות בבית חולים, לעזור למישהו בבית חולים, ובדיוק היה שם, היה מהדורת חדשות, ובמהדורת חדשות תראו את ההלוויה של אותו אחד שעמד כנגדו. אז אני רוצה לספר לכם משהו, ממש כאב לי הלב כשראיתי את הדבר הזה. היו, שמו את המיטה שלו באיזשהו מקום, כביכול מקום של כבוד, היה מקום פתוח, אבל היו שם בערך הערכה בין 10 ל-12, 13 איש, שהסתובבו במקום, ראו שהם בכלל לא יודעים מה הם עושים שם, מה הם עשו, הם בכלל דיברו אחד עם השני, ניהלו שיחות, אף אחד בכלל לא הסתכל. לשום כזה ביזיון זה היה, אמרתי, שראיתי את התמונה הזאת, והכל זה היה באותו שבוע, אמרתי, כאילו רואים את התחנה האחרונה, את האחרונה, זה אדם גדול, באו ללוות אותו בכזה צער, בכזה הערכה וכבוד, למעלה מ-300 אלף איש. את השני, שכל חייו כביכול היה חשוב, כביכול היה לו חשיבות, דיבר, נעם, טען, נלחם, בסוף רואים מה הסוף, איפה זה מוביל. אנחנו מספרים את זה כי חשוב מאוד לפעמים שאדם יזכור. כשאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו הולכים בדרך של בנייה.
אבל אתה, הכל נבנה. בדרך יש קשיים, הסתרות, יש התמודדויות, יש היצר הבא ומשגע אותנו בדרך. לא רואים, אבל צריך תמיד לזכור. אדם הולך בדרך של הקדושה, הוא כולו הולך בדרך של בנייה. אדם הולך בדרך השנייה, חס ושלום, הכל בדרך של ערס. זה יסוד הדעת של הרצונות. כשאדם יודע את זה, אחר כך הוא יכול מאוד להתחזק ברצונות. שהוא מבין, ברגע שאני מתחזק, אז אני הולך בדרך לגן עדן. ברגע אם חס ושלום, אדם בוחר ללכת בדרך השנייה, אז הוא הולך בדרך של הגיהנום. אז זה מה שהבת מלך אמרה לשני למלכות, תראה להתגעגע אליי כל השנה. קודם אמרנו, הוא לא הצליח. הוא אכל מהתפוח, הוא אכל בשנה, בסוף השנה, נפל לשנה של כמה שנים. היא אמרה לו, בסדר, הוא חזר, היא אמרה לו, תחזור על כל זה, ואני אקל עליך. רק אל תשתה יין ביום האחרון. כמו שאמרנו, הוא שתה יין ונפל לשנה של 70 שנה. כמה נקודות ללמוד ממה שקרה. דבר ראשון, אנחנו רואים שאף על פי שהוא פגש אותה, זאת אומרת, אף על פי שאדם כבר יודע את האמת, מתחזק בדרך האמת, רבנו מגלה לנו פה, תדע לך, לא קל ללכת בדרך הזאת, ובהכרח, בהכרח, אתה גם תיכשל ותיפול בדרך. רק אל תתייאש. גם שתיפול בדרך, אל תיפול בדעתך מזה שנפלת בדרך. למה? כי חלק מהדרך זה הנפילה. זה, הרב כדרכו בקודש, אז לפעמים במשפט אחד הוא אומר את הכל. הוא אומר, אדם בא לעולם רק להכיר שהוא לא הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא זה הקדוש ברוך הוא, והוא נברא בבן אדם. לפי כמה ימים הוא אמר את זה. כל מה שבן אדם בא 120 שנה להסתובב בעולם הזה, זה רק להבין שהוא לא הקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר, זה התכלית. עכשיו, אם ייתנו לך רוח קודש, ובזכות הרוח קודש תבין שאתה לא הקדוש ברוך הוא, ייתנו לך רוח קודש. אבל אם אתה צריך להבין, אם אתה צריך להיות באיזה ביצה, כדי להבין שאתה לא הקדוש ברוך הוא, אז יזרקו אותך לביצה, כי זה לא משנה, הוא אומר. זה לא משנה. העיקר זה להבין שאתה לא הקדוש ברוך הוא. הרב בדרכו אמר שהעיקר זה לעבוד על מידת הגאווה. זה מה שהוא התכוון. אז הוא אומר, אם יעזור לך לעבוד על מידת הגאווה, שתקבל רוח הקודש, תנו לך רוח הקודש. אבל אם כדי לעזור לך לעבוד על מידת הגאווה, צריך להפיל אותך לאיזשהו מקום מאוד מאוד לא נעים, יפיל אותך. העיקר שתעבוד על מידת הגאווה. כי לא משנה איפה תהיה ומה תקבל. העיקר שתעבוד על מידת הגאווה. אז ובאמת בדרך אי אפשר בלי כישלונות. מה זה כישלונות? כל אחד יש לו את הכישלונות שלו. זה עליות, ירידות, זה כל אחד לפי התיקון שלו. אז דבר ראשון, ללמוד לא ליפול בדעתנו מזה. זה דבר ראשון. צריך לדעת, ככה זה הדרך. אנחנו לא רוצים ליפול, אבל זה קורה בדרך. ואז ורבנו אומר לנו, גם יש שני מיני נפילות. יש שתי מיני נפילות. רבנו קורא לזה פה, נפל לשינה של כמה שנים, והוא נפל לשינה של 70 שנה. רבנו בתורה סמך א', בלכותי מרן, רבנו מסביר את ההבדל בין שינה של כמה שנים לשינה של 70 שנה. זה מושגים משלים ורמזים לדברים עמוקים. שהנפילה של כמה שנים, הכוונה שאדם נופל מכמה פנים של התורה. איך זה הולך הלכה למעשה? נניח שאדם ברוך השם זוכה כל יום, יש לו לימוד גמרא שעתיים, הוא יכול ללמוד גמרא, להבין את זה. נפילה מחלק מהפנים של התורה, קשה לו היום ללמוד גמרא. אולי הוא לומד ילקוט יוסף או משנה ברורה, אולי קצת יותר, אז הוא קורא סיפורי צדיקים. אבל הוא לא איבד את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. הוא עדיין מחובר, רק לא באותו בחינה של הדרך הרגילה שלו. אז הוא בירידה, זה נקרא שהוא קצת בירידה רוחנית. זה נקרא נפילה של כמה שנים, חלק מהפנים של התורה. נפילה של 70 שנה, של שנה של 70 שנה, אדם נופל מכל ה-70 פנים של התורה, וזה נקרא הסתרה בתוך הסתרה. למעשה, זה הכוונה שאדם כבר לא יודע שהוא בהסתרה. מה זה המציאות הזאת? אם נסתכל על זה בכיוון אחר, זה נקרא תינוק שנשבע. שאדם בכלל לא יודע שיש פה משהו שנסתר ממנו. הסתרה בתוך הסתרה זה אומרת שההסתרה בעצמה מוסתרת ממנו. הוא לא יודע בכלל שהוא בהסתרה. הוא חושב, אם תשאל בן אדם שנמצא במקום הזה, מה תכלית הבריאה? מישהו אמר לי את זה לפני כמה ימים, אז אני מציין את זה. זה לא רק זה, אבל זה. הוא אמר, הוא אוהד את ביתר ירושלים. הוא אמר, תכלית הבריאה שביתר ירושלים יקחו את האליפות. הוא אמר, מבחינתי, אם הם לקחו את האליפות, זה נקרא שנה מבורכת.
אמרתי לו שיש ברכת השנים בתפילת 18, אז הוא אמר, תכוון על ביתר ירושלים. זה עיקר הברכה של השנה, זה שביתר ירושלים תיקח את האליפות. יש כאלה שאמרו שעיקר תכלית הבריאה, זה אמר לי, זה מילים של יהודי, שאמר לי זה הייתי בארצות הברית, אז הוא אמר לי, דיברנו על התכלית של החיים, הוא אמר לי, מה התכלית, הוא גר בלוס אנג'לס, הוא אמר לי, מה התכלית של החיים? זאת אומרת, זה הכוונה, תכלית החיים, מכאן מתחילים לחיות. זה הוא אמר, זה המילים שלו, זה הגדרה חדשה, אף פעם לא שמעתי את זה. מכאן מתחילים לחיות. אמרתי לו, מאיפה? ברגע שיש בעובר ושב מיליון דולר. אז אמרתי לו, ואם יש חצי מיליון דולר, אז איך אתה נקרא? בהכנה לחיים. אז אני עדיין לא נקרא חי, אני נקרא הכנה לחיים. אז זה נקרא הסתרה שבתוך הסתרה. אדם, כי כל אדם יש לו תכלית. אדם לא יכול לחיות בלי תכלית. ברוך השם, בהמה אין לה תכלית, רק למצוא את העשב שהיא תאכל. אבל אדם, קדוש ברוך הוא נתן לנו, אתה חונן לאדם דעת, נתן לנו דעת. אז אדם חייב תכלית. אז או שהתכלית שביתר ירושלים ייקחו את האליפות, או שיהיה לו מיליון דולר בעובר ושב, או שהוא יהיה סגן ראש הממשלה, או שיהיה איזה מנהל, יש לו כמה מפעלים בהייטק, זה התכלית, זה התכלית. כשאדם חושב ומרגיש שזה התכלית, לזה רבנו קורא השנה, הנפילה מכל השבעים פנים של התורה, השנה, הנפילה לשבעים שנה. האדם, במצבים האלה, אדם בכלל לא יודע שהוא צריך להתעורר. בכלל לא... אתה בא ותדבר איתו, בוא תחשוב קצת על החיים. הוא אומר, מה יש לי לחשוב על החיים? אני דוקטור, אתה רוצה שאני... אני אסביר לך מה זה תכלית החיים. זה להרוויח כמה שיותר כסף, זה תכלית החיים. וכן הלאה. ואז רבנו אומר פה, שלמעשה, אי אפשר להעיר את האדם הזה מהשינה. אין אי אפשר להעיר את הבן אדם. אדם לא מתעורר. מה תגיד לו? כל מה שתגיד לו, הוא יסתכל עליך כאדם עם בעיה נפשית. למשל, אדם עכשיו נמצא, נחשוב, רק לחדד את זה, אדם נמצא עכשיו באיזה בורסה פה של ניירות ערך, של יהלומים, בתוך כל יום העבודה. אולי יזדמן לנו לדבר איתו, ואנחנו אומרים לו, תשמע, אבל צריך גם ללמוד תורה. הוא אומר, אני לא יודע בדיוק מה אתה מתכוון, אבל תן לי דוגמה. אמר, בוא תראה, יש משנה, בוא נלמד משנה. הוא אומר, טוב, מה זה משנה? הוא אומר, זה הלכה, קצרה, דקה, שתיים ושתי דקות. טוב, אז הוא אומר, תלמד אותי. נלמד את המשנה הראשונה, ממתי קוראים את שמה בערבית? בשעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, עד סוף השמורה הראשונה. דברי רבי אליעזר. עכשיו, תגיד לאיש עסקים, לאדם שבתוך המהלך הזה עכשיו, את המשנה הזאת, מה הוא יגיד לך? אם הוא אדם עם לב טוב, הוא יגיד, תשמע, 200 מטר מפה, אני מכיר אותו, אני מפנה לך, עכשיו הוא יקבל אותך. פסיכולוג קליני, הוא יקבל אותך לטיפול. הוא אומר, תגיד, אתה נפלת על הראש? מה זה כהני? מה זה תרומתם? על מה אתה מתעסק בכלל? פה אנחנו מדברים, בוא תסתכל, הוא אומר, אני תראה את הלוח של הניירות ערך, זה מציאות. על מה אתה מדבר בכלל? זה במצב כזה, רבנו אומר, אי אפשר בכלל לעורר בן אדם מהשינה, לא בדבר תורה, לא בעצה, לא בחיזוק, אדם לא יתעורר, אדם נמצא בתוך הדמיון הזה בצורה כל כך חזקה, שאם תבוא, תדבר איתו דיבורים מהאמת, הוא יגיד עליך, אתה מדומיין לגמרי. זה הכל יתהפך. ואז רבנו אומר, ונפל לשינה כזאת, ולא יתעורר, ויום אחד עברו הרבה דברים, אבל יום אחד, עברה שם המרכבה, ובמרכבה ישבה בת מלך, ועמדה שם אצלו, אצל השני למלכות, שישן את השינה של ה-70 שנה. וירדה וישבה אצלו והכירה אותו. והייתה מנערת אותו מאוד, ולא ננער. תפסה אותו, שפכה עליו מים, התחילה להזיז אותו, הוא לא יכול, אי אפשר לעורר אותו מהשינה. והתחילה לקבול עליו, אשר כמה וכמה, הגיעות וטרחות גדולות מאוד שהיו לו, זה כמה וכמה שנים כדי להוציא אותי. ובשביל אותו היום שהיה יכול להוציאני ואיבדו, והייתה בוכה מאוד על זה, כי יש רחמנות גדול עליו ועליי, שכל כך הרבה זמן אנחנו לא יכולים לצאת. ולקחה את המטפחת שהיה על הראש שלה, וכתבה על המטפחת בדמעות שלה, והניחה אצלו, ועמדה וישבה במרכבתה ונסע משם. אחר כך הקיץ ושאל את המשרת, איכן אני בעולם? וסיפר לו את הכל, ויראה לו את המטפחת. ואמר לו, הבת מלך הייתה פה, והשאירה לך את המטפחת הזאת. ואז הוא התעורר.
פה רבנו, כדרכו בקודש, מרמז פה על דבר מאוד מאוד עמוק, רבנו אומר. רבנו אומר, כאשר האדם נופל מכל השבעים פנים של התורה, כמו שאמרנו, אדם אי אפשר לעורר אותו. בשיחה, בדיבור, אי אפשר לעורר את הבן אדם שהוא נמצא, שאדם שבוי כל כך בתוך עולם הדמיון, לבוא לדבר איתו על דברים רוחניים, על דברי תורה, על דברי אמונה, בשבילו זה נראה ממש בעיה נפשית. זה נראה אדם עזוי לגמרי. הרבנו אומר, הוא מרמז לנו פה, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב את עם ישראל. כלל גדול. ואז הקדוש ברוך הוא שולח כביכול את השכינה בעצמה, שבאה למקום שבו האדם נמצא, ומתחילה לנער אותו. אבל אי אפשר להער אותו. היא לא מנערת אותו. כשהיא רואה שאי אפשר להער אותו, עכשיו נשים לב מה היא אומרת. איך הבנו מספר את זה? והתחילה לקבול עליו, אשר כמה וכמה הגיעות ותרוחות גדולות מאוד שהיו לו, זה כמה וכמה שנים כדי להוציא אותי, ובשביל יום אחד איבד את הכל, והייתה בוכה מאוד על זה, כי יש רחמנות גדול עליו. אם נשים לב, נדייק במילים אשר הבנו אומר פה, הבת מלך מתחילה לקבול עליו. המילה לקבול, הלשון לקבול, מה הכוונה? מה המשמעות של המילה לקבול עליו, למעשה? אז המילה לקבול, המשמעות של המילה זה להתלונן. זה מה שיש היום נציב קובלנות הציבור. אם מישהו רוצה, מתלונן על איזה משרד ממשלתי, אז יש נציב קובלנות הציבור, אפשר להגיש לו תלונות. עכשיו, למה זה טוב המושג הזה? שמהמושג הזה שנקרא נציב קובלנות הציבור, אנחנו מבינים שקובלנות זה תלונות, אחרת לא היינו יודעים מה זה המילה הזאת בכלל. אבל חוץ מזה אין שום תועלת בזה. זה לא שמישהו קורא משהו שכותבים. זה פשוט, הם אוספים ניירות. אחת לכמה ימים, עושים איזה ביאור חמץ במשרד שלהם. זה לא שמישהו מתייחס באמת. אבל משהו טוב שלמדנו מהמשרד הזה, שהמילה קובלנות זה הכוונה תלונות. אז הרבנו פה, זה עוזר לנו להבין את הסיפורי מעשיות, אחרת לא היינו יודעים מה זה לקבול עליו, לא היינו מבין מה זה. אז הרבנו אומר, הבת מלך התחילה לקבול עליו, להתלונן עליו. תלונה זה בעצם טענה על מישהו שהוא לא בסדר. עכשיו בוא נדייק פה ונשים לב, על מי אומרת שהוא לא בסדר? זאת אומרת, כנגד מי בעצם היא מתלוננת? על מי היא טוענת בעצם? אז היא אומרת, אשר כמה וכמה הגיעות וטרחות גדולות היו לו להוציא אותי, כמה וכמה שנים, בשביל יום אחד שהיה יכול ואיבד אותו, הייתה בוכה מאוד והייתה רחמנות עליו. בעצם פה השכינה היא לא מתלוננת עלינו. היא מתלוננת על הקדוש ברוך הוא כביכול, היא אומרת לו, איך אתה עוזב את היהודי? נכון, תגיד שהוא אשם בזה שהוא הגיע לשם. אבל אל תשכח, תראה כמה שנים הוא מחפש אותי כבר בעולם, מחפש את האמת בעולם, מי יודע כמה גלגולים הוא כבר עבר, ומי חטא אדם, הראשון גלגולים, ואתה יודע שהוא בא לעולם בשביל לחפש אותי, ואתה יודע שהוא הרבה פעמים עשה מסירות נפש מאוד גדולה להגיע לנקודת האמת. אז הוא התבלבל, טעה. בוא נגיד שהוא אשם. נניח שהוא טעה, יצרה הייתה אותו, הוא אשם בזה שהוא טעה ונפל. באמת, אם בן אדם טעה, אבל כל הדרך שלו זה מסירות נפש לחפש את האמת, לחפש את השכינה, על מי ראוי לכעוס? בעצם, זאת אומרת, את מי צריך להבין? השכינה מעוררת רחמים על, על האדם שנפל למקום הזה. היא לא מתלוננת כנגדו, היא מתלוננת בעדו. היא אומרת לקדוש ברוך הוא, תראה, הוא יושן שנה של 70 שנה, הוא לגמרי בעולם הדמיונות. לא צריך לרחם עליו, הרי הוא בא לעולם הזה בשביל למסור את הנפש, בשביל להגיע לנקודת האמת. ואז היא מעוררת עליו רחמים. וצריך לדעת, תמיד שעם ישראל מגיע למצב שהוא כבר כביכול, מצד התפיסה בעולם הדמיונות, הוא נתפס, הקדוש ברוך הוא בעצמו מלמד זכות על עם ישראל. יש, ראיתי דיוק מאוד יפה, שהבני שכר, עכשיו בענייני חנוכה, אומר בתוספת, בהוספה שאנחנו מוספים בתפילה, כתוב על הניסים ועל הפורקן, בהמשך כתוב, ועמדת להם בית שרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם. אז הבני שכר שואל, עמדת להם בעת צרתם, מה זה הלשון ועמדת להם בצרתם? מה הכוונה? הם היו בצרה, הושעת אותם בעת צרתם, עזרת להם, גאלת אותם, ריחמת להם. מה זה הלשון? הוא שואל, הבני שכר שואל, מה זה הלשון ועמדת להם? מה? אומר הבני שכר, חז"ל אומרים, אין עמידה אלא תפילה. אומר שהקדוש ברוך הוא ראה שעם ישראל נפלו בקליפת יוון, וזו הייתה קליפה מאוד מאוד קשה, אתה דיברנו על זה, זו הייתה קליפה מאוד מאוד חזקה, התרבות היוונית זה למעשה שורש כל התרבות המערבית, זו הייתה קליפה מאוד קשה, עם ישראל נפל בתור הקליפה הזאת,
עד שהיה הבחינה של מה שנקרא המתייבנים. אז אומר הבני ישכר, שהקדוש ברוך הוא ראה את גודל הנפילה של עם ישראל, מה הוא עשה? עמד עליהם בצרתם. כשנפלו לצרה הזאת, הוא עמד בתפילה והתפלל עלינו. הקדוש ברוך הוא התפלל עלינו, ככה בני ישכר אומר. הקדוש ברוך הוא התפלל על עם ישראל. מה התפילה של הקדוש ברוך הוא? כשאדם מתפלל, למי הוא מתפלל? לקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא מתפלל, למי הוא מתפלל? לעצמו. אין למישהו אחר להתפלל. הקדוש ברוך הוא מתפלל לעצמו. אז זאת אומרת, מה התפילה של הקדוש ברוך הוא? יהיה רצון שיגולו רחמי על מידותיי, ויכנס עם בניי במידת הרחמים. אז יש כזאת בחינה שמתעוררים רחמים מצד הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת שיש כזה דבר, שאדם בצרה גדולה, הקדוש ברוך הוא בעצמו מתפלל. זה מה שהבת מלך עכשיו בעצם מלמד את זכות על השני למלכות שהוא נפל. והיא אומרת כמה רחמנות יש עליו, כמה שנים וכמה טרחות הוא טרח אותי ובשביל יום אחד הפסיד את הכל. בוא נחשוב, היא אומרת, היא עושה חשבון כזה, נניח, לא כתוב בדיוק, אבל נניח 20 שנה הוא מחפש אותי ויום אחד הוא טעה, אבל 20 שנה הוא מחפש אותי? נניח שהוא אשם בטעות שלו, בוא נניח שאפילו הוא אשם, אבל 20 שנה הוא מחפש אותי? בוא תיקח 20 שנה של מסירות נפש על יום אחד של טעות, לא צריך לרחם עליו? היא מעוררת רחמים, זה כביכול שהקדוש ברוך הוא מעורר מצד עצמו רחמים על עם ישראל, ואז היא מורידה את המטפחת מעל הראש שלה, וכותבת בדמעות ומניחה, ונסעה משם. נשים לב, רבן אומר את זה ככה, והיא ישבה במרכבה ונסעה משם, אחר כך היא קיץ. רגע, אם כל כך הרבה שנים הוא לא התעורר, והיא ניסתה להעיר אותו, למה הוא התעורר עכשיו? מה הסיבה שעכשיו הוא התעורר מהשינה שלו? אז, אבל התפילה של השכינה עליו, ושהשאירה לו את המטפחת, זה מה שאיר אותו. ואת מה שמעורר את האדם משנה של 70 שנה, להתחיל לראות את האמת, את המציאות, זה המטפחת שבעצם נובעת ומשתלשלת מהתפילה של הקדוש ברוך הוא מתפלל אלינו, שכביכול השכינה מתפללת עלינו. זה ממשיך, הסוד של המטפחת זה שזה ממשיך רחמים מאוד מאוד, ממקום מאוד מאוד גבוה, על עם ישראל, והרחמים האלה לא תלויים שיש לנו זכות או אין לנו זכות, אלא הרחמים האלה זה נקרא בחינת האור הגנוז, שאמרנו שזה קצת מתגלה, בחנוכה התגלה האור הגנוז, כתוב במנורה של בית המקדש מתגלה האור הגנוז, זה נקרא בריאה יש מאין, כמו שקצת שבוע שעבר קצת דיברנו על הנקודה הזאת, זה בחינה של יש מאין, ואז האור הגנוז, גם אם אדם נפל מכל השבעים פנים של התורה, זה לא משנה. למה? כי באור הגנוז אין חושך. כל חושך לא נסתר ממנו. לא משנה, אדם נפל לא ל-50 שערי תומה, ל-50 אלף שערי תומה. הוא בכל השיגונות הכי גדולים. קיבל ניצוץ אור של ה... קיבל את האור הגנוז, הוא יודע את האמת. כי היהודי זה נשמה אלוקית. יודעת את האמת, בתוכנו אנחנו יודעים את האמת. רק צריך לקבל את האור לעורר את הנשמה. אז המטפחת זה בעצם סוד האור הגנוז, סוד הרחמים שנמשכים על עם ישראל, כשאנחנו כביכול עבודים, כביכול אנחנו עבודים, ואז הקדוש ברוך הוא בעצמו מאיר לנו את הנקודה הזאת. לכאורה אמרנו קודם כביכול הקדוש ברוך הוא בעצמו מתפלל עלינו. כשאנחנו נופלים מכל השבעים פנים של התורה, אנחנו, הקדוש ברוך הוא מתעורר להתפלל עלינו. אבל כתוב בספר ביאור הליקוטים על הסיפור הזה, הוא אומר יסוד מאוד עמוק. אמת שהעיקר זה הרחמים שהקדוש ברוך הוא ועמדת להם בצרתם. עמדת בתפילה, כבר הקדוש ברוך הוא כביכול מתפלל אל עצמו, יהיה רצון שהרחם על בניי. אז התפילה הזאת, שהקדוש ברוך הוא מתפלל אלינו, זה התעוררות ממנו, התעוררות ממנו. אבל, אומר הביאור הליקוטים, כידוע, כל פעולה עליונה חייב שיהיה כנגדה משהו למטה. אז הוא אומר, איזה בחינה למטה יש שמעוררת את הקדוש ברוך הוא להתפלל עלינו? כמובן לרחם עלינו ברחמים שממשיכים לנו את האור הגנוז, וזה התשובה. כל התשובה שקורית בתוכנו זה נמשך מבחינת האור הגנוז. אבל מה צריך לעשות למטה כדי לעורר את הבחינה הזאת למעלה? אז הוא אומר, הביאור הליקוטים, יסוד מאוד גדול בדבר הזה, זה הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים בעבורנו. והתורה והתפילה והמצוות של הצדיקים, ודאי זה פועל דברים נוראים, זה מתקן עולמות, בונה עולמות, אבל עיקר
מה שהצדיקים יכולים לפעול עבורנו, זה על ידי שהם מוכנים לקבל על עצמם איסורים. ולכן, ברגע שנחרב בית המקדש, מהחורבן, החכמים שהיו באותו הדור, זה דור של תנאים, הם ראו את גודל הגלות שעם ישראל הולך לרדת, והם הבינו שבלי שהם יקבלו איסורים עבורנו, הם לא יוכלו לעזור לנו. זה התורה שלהם זה תורה קדושה מאוד, הכל העבודה שלהם זה עבודה נורא מאוד, אבל עם כל זה, כדי לעזור לנו, הם היו חייבים להסכים לקבל על עצמם איסורים. השורש של הקבלת איסורים זה עשרת הרוגי מלכות, שקיבלו על עצמם איסורים, בפרט רבי עקיבא. לכן כל העניין של רבי עקיבא, זה היה כמה סיבות, אבל אחד הסיבות העיקריות זה היה לעזור לדור שלנו, לעקבתא דמשיחא. רבנו ארי כותב את זה, ולכן גם רבי עקיבא נקרא על שם העקביים, עקב, עקב י"ק או עקב י"א, איך שכותבים את השם עקיבא, זה הכל מרמז על שבעשרת הרוגי מלכות פעלו פעולות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, אין לנו היום הבנה והשגה בזה, פעלו פעולות מאוד רוחניות, שהם קיבלו את האיסורים באהבה, הם כבר התחילו להוציא אותנו, כבר התחילו לעשות את סוד המטפחת, הם התחילו לכתוב את המטפחת. אבל במשך הדורות כל פעם צריך להוסיף את זה, והצדיקים יודעים שהם חייבים לקבל עבורנו איסורים. אחר מכן, אחרי רבי עקיבא, תלמידו של רבי עקיבא, רבי שמעון, 13 שנה במערה, כתוב בגמרא, זה לא פשוט, 13 שנה במערה, מה שהם סבלו שם. אנחנו שמענו את הסיפור, קראנו את הסיפור, אנחנו לא יודעים מה הם עברו במערה. כתוב שבאיסורים של רבי שמעון ורבי אלעזר, הם היו יכולים לפתור את כל העולם מן הדין, מרוב הגודל האיסורים שלהם, והשאירו את זה לפעולה לרחמים על הדורות האחרונים. אחר כך, במשך הדורות, הצדיקים תמיד מקבלים לעצמם איסורים בעבורנו, וזה ממשיך בעצם את הגאולה שלנו. האיסורים שמקבלים עצמם מעוררים את הקדוש ברוך הוא כביכול להתפלל עלינו, וזה ממשיך את הבחינה של הסוד של האור הגנוז. וכתוב במדרש שנקרא פסיקתא דרב כהנא, וזה מופיע גם בילקוט שמעוני בפרק סמך בספר ישעיהו, כתוב, והצדיק שמקבל על עצמו איסורים יותר מכל הדורות זה משיח צדקנו. זה שם המדרש אומר דברים נוראים מאוד. המדרש אומר שלפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא שם עליו מוטות של ברזל, עוד מוט ועוד מוט, עד שהוא כבר מתכופף וצועק לקדוש ברוך הוא, וכי לא בשר ודם אני? המשיח קורא לקדוש ברוך הוא, וכי לא בשר ודם אני? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אם אתה רוצה ברגע אחד אני לוקח את הכל, אתה מחליט. זה אם אתה רוצה, אני שם, לא תגיד לי, אני מרגע אחד מוריד את זה. אז כתוב במדרש, המשיח שואל את הקדוש ברוך הוא, אני גואל את כל בני דורי בזכות האיסורים האלה? אומר לו כן. אז המשיח רואה שיש את רצון, אז הוא אומר, אני מושיע ומביא לעולם הבא גם את אלה שכבר מתו בדור שלי? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו כן, גם אותם אתה מושיע. אז המשיח אומר לקדוש ברוך הוא, זה יהודי סוחר, אז המשיח אומר לקדוש ברוך הוא, אני מושיע את כל הנשמות מבריאת העולם ועד עכשיו? הוא אומר לו כן, את כל הנשמות אתה מושיע. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אז המשיח אומר לקדוש ברוך הוא, אם כך, בשמחת ליבי ובעליצות נפשי אני מקבל את כל האיסורים האלה. הוא יודע שהוא מוציא, הוא יודע שהוא, את כל הנשמות הוא מכניס לגן עדן. לא, הוא לא ישאיר אף אחד בחוץ. כך זה כתוב בפסיקתא דרב כהנא ובילקוט שמעוני בפרק סמך בספר ישעיהו. כי הנקודה של לעזור לנו, לעזור לדור שלנו, זה הצדיקים יכולים לעזור לנו רק על ידי האיסורים שהם מקבלים, ואז הם מעוררים את ועמת עליהם בצרתם, כי יכול את הקדוש ברוך הוא שיתפלל עלינו, וזה מעורר את הרחמים של האור הגנוז, והאור הגנוז גואל את נשמות ישראל. לכאורה, קצת להבין למה זה חייב להיות דווקא בדרך הזאת, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. יש רחמים, אבל יש מידת הדין. מלך אוהב צדקה ומשפט. ולפעמים אנחנו כבר התחייבנו, עשינו כאלה שטויות שהתחייבנו כבר, שכביכול אין לנו זכות, יש משפט, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם במשפט, והצדיק מלמד עלינו זכות, ויש גבול כמה שיכול ללמד עלינו זכות, עד שהקדוש ברוך הוא בשלב מסוים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תראה, נגמר, אין איזה, החובות שלהם הרבה יותר גדולות מהזכויות שלהם. כשהצדיק שומע את זה, הוא אומר, אם כך צריך טקטיקה אחרת, אז אני הולך בטקטיקה אחרת.
והוא לא אומר שום דבר. זה בתחבולות עשה לך מלחמה. הוא לא אומר שום דבר, הולך, הולך הביתה. למחרת, הוא כביכול בפשטות מדמות, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, שמעתי, קראתי, שקבלת איסורים מאוד מזכך, מעלה, אני רוצה שתיתן לי איסורים. טוב, אם הצדיק מבקש, רצוני הרב יעשה, הוא מקבל איסורים. כמו שהגמרא אומרת, רבי יהודה הנשיא ביקש 13 שנה של איסורים, קיבל 13 שנה של איסורים. כי הוא ראה את גודל המעלה של האיסורים. אחרי שהוא מוכן לקבל על עצמו, הוא מקבל על עצמו איסורים, אחרי כמה זמן, הוא יודע מתי, איך ואיך לעשות את זה. הוא בא לקדוש ברוך הוא אומר, יש לי שאלה, אני רוצה לשאול, מגיע לי איסורים? הוא אומר, מגיע לך איסורים? לך מגיע גן עדן, מה פתאום איסורים? אתה כולך טוב. המעשים שלך, המידות שלך, אתה כולך טוב, בטח שלא מגיע לך איסורים. אז הצדיק קבל הקדוש ברוך הוא. אז זאת אומרת שאתה נתת לה איסורים לא לפי מידת הדין. כי מידת הדין לא מגיע לאיסורים. הוא אומר, לא, אתה ביקשת, זה לא לפי מידת הדין. אז הוא אומר, כמו שנתת לי איסורים לא לפי מידת הדין, תרחם עליהם שלא לפי מידת הדין. הוא טוען טענה, הוא בנה מפה טענה שלמה. ואז כביכול הקדוש ברוך הוא, כביכול הוא עושה כפייה על הקדוש ברוך הוא לרחם עלינו. בזה שהוא מקבל איסורים, וזה לא בדרך מידת הדין, כי לא מגיע לו איסורים. זאת אומרת, אתה נתת לי איסורים שלא מגיע לי. אז תרחם עליהם שלא מגיע להם. והטענה הזאת היא מתקבלת. זה טענה שאי אפשר לסתור אותה, אי אפשר להגיד שום דבר כנגד זה. ואז זה... הוא מעורר את הרחמים, הוא מעורר את הרחמים עלינו, וזה סוד המטפחת, וסוד המטפחת זה הניצוצות, זה נקרא הניצוצות של האור הגנוז, שאנחנו מקבלים בתוכנו, וזה הופך אותנו ומעורר אותנו להתקרב מאוד מאוד לקדוש ברוך הוא. הבחינה הזאת, יהיה רצון שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.